קיבלתי טלפון מהמג"ד שלי, יאללה בוא. שמתי את הילדות אצל ההורים שלי, אכלנו מארוחת ערב, ונסעתי חזרה דרום. קטנה כבר בת 2.5, גדולה בת 4.5, זהו, קסימות, נהדרות. אני נשוי, יש לי אישה שבהיריון כרגע, בחודש שביעי. שתי בנות, בת 9 ובת 6. כמעט בת 9, כי מחר יש להם הולדת, ובמקום שאני אבוג את היום הולדת, אז אנחנו נפגשים גם. יש לי 8 ילדים שגם הם חוו אזעקה. באזעקה שבשיא המקריות, מיד אחריה הגיע הטלפון מערן, יאללה, תגיע, הופעלנו. והם מבינים, הם מבינים שהם חוו את זה פעם אחת. יש ילדים שחיים ככה כבר 10-12 שנה. מאוד יפה לראות איך שגם אנשים שלא ראינו 3-4 שנים, בגלל חוק המילואים, קשרו אליהם והם באו. בלי שאלה בכלל, באמצע השבת, עזבו את הכל, דתיים, חילונים, אנשים מכל מקום, לימודים, עבודה, שכירים, עזבו את המשפחות, את הכל. אני חושב שזה משימת קודש. יש לנו התייצבות פה שקרובה ל-100%, ואצלנו אנשים חושבים שזה חשוב ורוצים להגיע, ועובדה שהגיעו, בסך הכל באים, יודעים מה הם צריכים לעשות ועושים את זה בשמחה. במציאות שלנו זה כורח, וצריך לעשות את זה, וצריך לעשות את זה טוב ובנחישות, אז אין ברירה. אנחנו אחראים על כוח הרפואה בגזרה, המוכנות מלאה, דאגת מלא, יש לנו ציוד מצוין, יש לנו צוות רופאים טוב, צוות חופשי מיומן, מוכנים היטב ומוכנים לתת כל מענה. המטרה היא להביא לשקט, ואם עד עכשיו כל מה שעשינו הביא לשקט מצוין, ואם לא, אז נמשיך. אני חושב שיש בלתי פוסקת על יישובים בארץ, כולל הבית שלי. ולא בגלל שזה הבית שלי, היא בלתי נסבלת. אני לא חושב שמישהו צריך להשלים מציאות כזאת.